אני נורא סובלת מזה אישית, אולי אני כאילו, זו חושה שלי שאני צריכה שיאהבו אותי. אבל אני חושבת שכאילו, המקום הזה הוא לא כלום, חוץ מרגולציה דרקונית, אם לא נעשה ממנו משהו אחר. ואי אפשר לעשות משהו אחר אם לא נעשה את זה ביחד, לפחות קבוצה, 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 קבוצה. שכל קבוצה תתרום משהו. כדי שזה יקרה, צריכים להיווצר קבוצות של אנשים שמסתדרים. לא? אני נשמעת אידיוטית, או כמו סוציולוגית או משהו? אז אני משתדלת שיהיו לי כל מיני קבוצות כאלו, כי תחומי העניין שלי רחבים, ואני צריכה הרבה קבוצות כאלו, כמו שאני עם אנשים שונים, שונים בספרייה, שונים במגרש, שונים באירועים, שונים בפרויקטים עם הנאורים, ואני עוד רק התחלתי, כאילו.